שלום רב לאוהבי תורתך. בעזרת השם נלמד היום פסקה רמ מתוך קובץ ב' לרב קוק זצ"ל. אומר הרב, אנו רואים שכשמביטים על העולם לשופטו מצד ההשפעה של הנגלות שבתורה לבד, בלא השפעתה של תורת חסד הנובעת ממקור ההשכלה האלוהית הצפונה, מתגדלת מאוד מידת הדין, שנאת הבריות וייאוש מכל צד. כן? כשאנשים תורניים, בני תורה, שופטים את העולם, את בני עמם, את ארצם ובכלל את אומות העולם גם, מצד ההשפעה של התורה הנגלית, שהיא עוסקת הרבה באסור ומותר, טמא וטהור, חיה ופטור, פסול וכשר. כשאדם מגיע רק מתוך המושגים האלו, אז מידת הדין שלו מתגדלת, הוא מהר מאוד שופט ומתמלא בשנאת הבריות, בייאוש, כן? מסתכל הרבה בכמות של הדברים, בהופעה החיצונית שלהם, כן? יכול להגיד יש הרבה חילולי שבת, הרבה עבירות, הרבה כפירה, אנשים לא שומרים תורה ומצוות וכו' וכו'. ייאוש מכל צד. וזה כשאדם הוא עסוק בתורה הנגלית בלבד. פשט, אולי קצת במדרשים חלקם, זה המצב אומר הרב. ומה התקנה אומר הרב? ואין דרך לעמוד במעמד נפשי מתובל בקדושה בדור שפרצות רבות מזדמנות בו, כי אם בהצטרפות של הדייקנות העולה מהשפעתה של התורה הנגלית עם חסדה ואור פניה של התורה הצפונה, שאז מתמזגים החסדים והגבורות ביחד ובאים לידי מיתוק. משמע כשאין דרך לעמוד במעמד נפשי, הכוונה ליצור השקפה נכונה בנפש שמחוברת עם מידת הקדושה, ולא סתם אומר מתובל בקדושה, כי הקדושה עניינה כידוע במסילת ישרים לקדש את הדברים שנראים בעינינו כחול על ידי הסתכלות פנימית רזית. אז אם האדם רוצה שיהיה לו עמדה נפשית בריאה, רגועה וחיובית, אופטימית על הדור, הוא צריך לצרף את הידע המדויק שלו בהלכה גם לאור החסד שנובע מתוך פנימיות התורה, שמגלה לנו על המגמות הפנימיות שעומדות מאחורי התהליכים הפרטיים והכלליים, ועל ידי זה דווקא שופטים באור של חסד, וגם מתוך אמונה יותר גדולה של ייחוד השם כפשוטו על כל מעשיו, ולא כמין איזה סטרא אחרא גדולה שקיבלה ממדים מפלצתיים ומאיימת לשלוט על העולם, אלא הכל מקבל פרשנות אלוהית של חסד, פרשנות מתפתחת ומתקדמת, שאפשר למצוא גם חלק מהפרשנות הזאת כמובן בשאר כתבי הרב, אבל פה הוא רק מדבר מגבוה על הצורך הזה להתבשם ולקבל את התללי הוראה של פנימיות התורה, כתבי, אם זה הזוהר, אם זה שאר דברי המקובלים, כדי להסתכל בצורה יותר בריאה, בצורה יותר של חסד על המהלך הגדול שקורה עכשיו בעם ישראל בפרט ובעולם בכלל.